ברוכים הבאים לעוד פרק של מסביב לכדור, והפרק אנחנו חוזרים, מה שנקרא, לליגה המקומית שלנו פה בארץ, לשישית בטבעה, פתיח ומתחילים. אופק, וולקאם לפרק הראשון שלך של השישית בטבעה של מסביב לכדור. שלום יקירי, עומר, שלום, מה שלומך? בסדר גמור. בפעם האחרונה אני ועומר עשינו את הפרק ככה בדואט, את הפרק על הליגת העל, על הליגה שלנו. השישית בטבעה לקחתי מאבי לוזון היקר, שאמר שאנחנו הליגה השישית בטבעה באירופה. מי שלא זוכר במאזינים, זה היה לפני עשור טיפה יותר. כבר אז באותם ימים בדקתי אם באמת אנחנו השישית בטבעה, ולא תתפלו, לא היינו. כן, כנראה שלא. לדעתי באותה תקופה אפילו... כן? חייב להגיד שאז האמנתי. הייתי בין איזה 12-13. באמת האמנתי שאנחנו השישית בטבעה. באותם שנים בדקתי את זה דרך אגב, אז גם בדקתי את זה ולא היינו, אבל בדקתי לאחרונה בדירוג באתר של וופא, אפשר לבדוק לפי שנים את הדירוגים של הנבחרות. לא, של שנים עברו, לדעתי, או הצרפתית או הפורטוגלית, הם שיחקו באותם שנים הצרפתית והפורטוגלית באותם שנים ביניהם. גם היום. היום פחות, נכון, תלוי בעונות, היום פחות עם פריז שהיא צוברת הרבה נקודות בשנים האחרונות, אבל זה כבר הרחבות לאחר כך. אוקיי, אנחנו נתחיל את הפרק עם דלאפ, והדלאפ היום הוא דלאפ מאוד מאוד מעניין. אני חייב לומר שנגענו בזה קצת, אני נגעתי בזה קצת בפרק הקודם, הדעה לא פופולרית דווקא בעיניי היא מאוד מאוד פופולרית. אופק, בוא תן לנו את הדלאפ שלך. אז אולי המשך ישיר באמת מהפרק הקודם. הדלאפ בעצם זה, אני חושב שלאור, לא, אני חייב להגיד, קודם כל לא ראיתי את המשחקים של הנבחרת, את המשחקים מלאים, ראיתי תקצירים, כי לא יכולתי, אבל אני חייב להגיד, באופן כללי גם עם הקמפיין והכל, אני מרגיש שכאילו גם אם נעלה ליורו, אני עדיין לא רואה מה יצא לנו מזה. זאת אומרת, אני לא רואה איזשהו, בוא נגיד את זה ככה, איזושהי המשכיות בעתיד. אם נעלה ליורו, זה לא אומר שאנחנו נהיה נבחרת מספיק טובה, נגיד לעלות למונדיאל, או לעשות עוד פעם יורו. אני פשוט לא רואה את זה שם, אני לא רואה את העקביות, לא רואה את ההמשכיות. נכון, יש שם שחקנים באמת טובים, אבל הביקורת שלי יותר לסגל, לניהול ולאימון, ואני פחות מתחבר לכל העניין הזה. חרשו על זה 1000 פעם כבר זהבי והחדר, ולא ניכנס לזה, אבל אני חושב שיש שם משהו לא קשר בכל ההתנהלות שם, וגם היכולת על המגרש היא בינונית מינוס, הייתי אומר אפילו. נצטרכת בלרוס דקה 93, זה... שמעו, אני אגיד לכם כזה דבר, אני זוכר את הקמפיינים של הנבחרת, שניצחנו את בלרוס 1-0, 2-0, ואמרו שזה רק נורא. אז אם אנחנו מנצחים את בלרוס דקה 93, 1-0, לא יודע, אם זה הסטנדרט שלנו היום, ובמיוחד בבית כזה, לא רואה סיבה שנעלה ליורו. אני חושב שזאת הרמה שלנו, אבל אני חושב שזאת בדיוק הרמה שלנו. זה שאנחנו דרג א' בליגת האומות, תקנו אותי אם אני טועה, דרג א', עלינו לדרג א', בגלל זה קיבלנו את הבית הזה. אנחנו דרג א', אתה יודע, בגלל רוסיה וכל הדברים האלה. אנחנו דרג ג', זאת בדיוק הרמה שלנו, בוא לא נקפוץ מעל הפופיק, ואמרת מה זה ייתן לנו לעלות ליורו, זה ייתן לי לטוס לגרמניה, בפעם השנייה בחיי, ל3 משחקי בתים, כיף גדול, הרבה אלכוהול, הרבה לחמניה נקניקייה, אני והבת זוג. אם אנחנו עולים ליורו, הנה אני אומר את זה פה לכל המאזינים, הבת זוג שלי משום מה לא שומעת את הפודקאסט, אבל הנה אני אומר את זה פה. אם אנחנו עולים ליורו, אני מציע לה ניסויים בגרמניה. עכשיו, מי חוץ משחק של נבחרת ישראל? מה אתה אומר על זה? עד כדי כך זה מוקלט וזה מה שנקרא, אי אפשר לברוח מזה, אבל אני עד כדי כך בטוח שלא נעלה כי אני אציע לה במקום אחר. תשמע, אבל אני מסכים איתך, רק אני רוצה להגיד שאני מסכים איתך, שאם כדאי או לא כדאי, אני חושב שלא נעלה ליורו. זה שאם כדאי וזה יהיה כיף גדול, אני מסכים. הייתי רוצה להשוות את זה לקבוצה, גם דיברנו על קבוצה ישראלית שעולה ליגת אלופות ותקבל בראש ותתבזה, זה בהרגשתי תהיה נבחרת ישראל ביורו, כי אנחנו גם יודעים שזה טורניר הרבה יותר קשה במונדיאל. רוב הנבחרות שיש לך ביורו היום זה נבחרות אירופאיות חזקות.
אני רוצה רגע להגיב סוג של לחבר את שני הדברים האלה שאמרתם. בעצם אמרת מה יצא לנו מזה, או מה ההשלכות לעתיד. דווקא אני חושב שהעתיד של הנבחרת הרבה יותר ורוד מהרכב או מהסגל הנוכחי שיש כרגע. הנבחרות הצעירות, ובשילוב של גם מנור הוא מאוד צעיר, גם עבדה הוא מאוד צעיר, גם גלוך הוא מאוד צעיר. דווקא הכוכבים של הנבחרת הם מאוד צעירים, השוערים, שני השוערים. מה יצא לנו מזה? לידור דיבר על הקבוצות הישראליות, נגיד. המסע של מכבי חיפה באירופה, עובדה, זה גרם להתפתחות של שחקנים, אפילו המאמן עכשיו נמצא בכוכב האדום, פתאום רואים אותך, פתאום רואים מי אלה השחקנים האלה, דווקא העלייה ליורו יכולה להיות מפתח בשביל כל מיני שחקנים, פתאום לגלות את עצמך ולהראות לעולם מי זאת נבחרת ישראל. דווקא מהצד הזה יש באיזשהו מקום כן אופק ומקום לעתיד מבחינת הנבחרת אחרי העלייה ליורו. אז כאילו מבחינה הזאת אני לא ממש מסכים. אני חושב שיש הבדל, דבר, אני חושב שההבדל, דיברתם על קבוצות, זה עלייה של קבוצה לליגת אלופות זה משימה פרטית. זאת אומרת, זה משימה של הבעלים, של האוהדים, של השחקנים שמקבלים את הכסף. נבחרת ישראל זה משימה לאומית ציבורית, שבסופו של דבר, בלי קשר לנבחרת ישראל, אפשר לשים לב גם להמון נבחרות בעולם, שיש את הפיק שלהם, מתי שהן מצליחות, כל אחת במתכונתה, אם זה לזכות במונדיאלים, או להגיע לרבע גמר, חצי גמר, נגיד כמו הדור של בלגיה לדוגמה. עכשיו אני מרגיש שאנחנו עדיין לא מספיק טובים, בשביל שבאמת גם אם נעלה ליורו, אז אנחנו נוציא מזה משהו. אני מרגיש שאנחנו, לא יודע אם נושפל, אבל שוב, זה יהיה כמו באמת להגיע, 3 משחקים האלה שלידור מדבר עליהם, אני אופתע אם ניקח נקודה אפילו, ברמה כזאת. אז אני לא רואה למה, כאילו כרגע, שוב, זה יהיה הישג והכל, אבל גם אם לא נעלה ליורו, זה לא כזה נורא, זה מה שאני רוצה להגיד, זה באמת לא כזה נורא, למרות הבית והכל, יהיה לנו זמן ללמוד מזה. ועוד משהו קטן, נבחרת ישראל זה כמו שופט בכדורגל, זה לא משנה אם נעלה או לא נעלה, כולם יהיו נגדה, וכולם עדיין, בניגוד לשופט, כולם יאהבו אותה, איכשהו. מעולה, זה מעולה. כן, מסכם באופן די טוב את כן, הטייק הזה. מעולה, אהבתי, אנחנו כמו שופטים, מעולה. אז זה הדלאפ שלנו, שלא כדאי שהנבחרת תעלה ליורו. אני חושב שאנחנו לא נעלה, אז כדאי או לא כדאי, זה לא משנה חברים, אבל מה שנקרא, אנחנו נדבר בנובמבר. נכון? נובמבר הצמד משחקים האחרון, לדעתי. אנחנו נדבר בנובמבר, אנחנו נדבר יותר חזק ממש איך שאני חוזר מחול ב-12 לאוקטובר, יש את המשחק נגד שוויץ, וגם נקליט למאזינים שלנו היקרים לגבי המשחקים האלה. עכשיו בואו נמשיך עם מהלך הפרק, מי שלא מכיר מאזינים חדשים שמצטרפים, כל תחילת פרק אנחנו נותנים בעצם את הדלאפ, ואחרי זה אנחנו מיד מסקרים את 5 המשחקים המרכזיים של המחזור, אם זה בליגת העל או בליגה האנגלית, ואנחנו נתחיל עם משחק שגרם לי להיות מאוד מאוד עצבני. היה יום ראשון חג, עשיתי מנגל בבית, זוג חברים הגיע, שתיתי אולי 6 גולדסטאר, היה לי נורא נורא כיף. תוסיפו לזה שאני בראש טוב, אחרי בשר טוב, משחק כדורגל של הקבוצה שלי, מה יכול להיות רע? מה שהיה רע זה התוצאה של המשחק, 3-2, למכבי פתח תקווה נגד מכבי חיפה, זאת הייתה התוצאה. תוסיפו לזה שהפסקתי לעשן, הראש שהיה לי כבר לא היה כל כך טוב, ומה שקרה, העצבים חגגו. עומר, בוא נדבר על מה גם אתה הרגשת ומה היה במשחק בעצם. קודם כל, אני חייב להגיד שההתרגשות והאווירה סביב המשחק, אצלי לפחות, הייתה קצת פחות, הייתה יותר ירודה. אני לא התרגשתי במיוחד, לא חיכיתי למשחק הזה. אני כן הבנתי את החשיבות שלו, בטח כשראיתי במקביל את מכבי תל אביב. אז פתאום, ככל שעברו הדקות, אמרתי, וואלה, אנחנו מנצחים פה במכבי תל אביב מאבדים נקודות. זה יכול להיות קריטי, כאילו, בטח אחרי שהורידו לנו נקודה. אז אני חושב שבסופו של דבר מכבי חיפה כן פספסה פה איזושהי הזדמנות. אני חושב שככל שהתפתח המשחק, מכבי חיפה נחלשה יותר ויותר. גם החילופים עשו את שלהם. אתה יודע, בסופו של דבר עם סוף בודגרנו ועם אילי חדש עולים לך מהספסל, וכדי להציל את המולדת, אתה מבין שזה לא משהו.
מכבי חיפה כן פתחה טוב את המשחק, כן, אתה יודע, המצבים הטובים היו שלה, בסופו של דבר, למרות שהיא הייתה מאוד חשופה הגנתית כבר מההתחלה, ראו את זה, היא מאוד פגיעה במעברים, כן רואים שברגע שכן מעיזים, כן יוצאים מולך, ובן אילם עשה את זה גם במכבי נתניה, הוא מהראשונים שבעצם הבינו את זה שמה שעובד נגד מכבי תל אביב לא בהכרח עובד נגד מכבי חיפה או באר שבע, כל אחד זה סגנון שונה, הלשכב מאחורה הזה ולהתגונן לא בהכרח תמיד עובד, והוא כן יצא ולחץ את מכבי חיפה בקישור בהתקפה בנתניה, וגם במשחק נגד פתח תקווה, הרבה הלך דרך ההתקפה שלהם, טוקלומטי היה מעולה, באמת מעולה, מעורב בכל התקפות של מכבי פתח תקווה, הוא פיזי, הוא עוצמתי, ולדעתי זה השנה האחרונה שלו פה בארץ. אני מקווה שזאת השנה האחרונה שלו בארץ שלו ושל חלילי, אני מקווה שכל הצעירים האלה ילכו והתפתחו באירופה. אתם לא חושבים שהוא יגיע למכבי חיפה? לא, אני לא חושב שזה יקרה. אם אני חושב, יכול להיות נחמד, האפשרות שהוא יגיע למכבי חיפה, אבל בשביל הכדורגל הישראלי, חד משמעית, אני חושב שגם בשבילו זה טעות. לבלגיה, להולנד, עכשיו בגיל כזה צעיר, מדהים. לא, ברור. יוכל להגיע, כל מיני ליגות ביניים כאלה. אגב, דוקלומטי, רק מי שלא ראה את הסרט דוקו, מאוד מאוד מומלץ. יש עליו סרט? לא מכיר. אתה לא מכיר? אז דוקלומטי, מי שלא יודע, אבא שלו הוא מבנין, ואמא שלו ישראלית. הוא היה כדורגלן פה מבנין, שחק פה בארץ, אני באמת לא זוכר באיזה קבוצה כבר. אמא שלו פה נכנסה להיריון ממנו, וגם אותו, אבא שלו בעצם גורש מהארץ, בגלל שהוא שיקר לגבי הגיל שלו. משה פרימו חשף את זה לפני המון שנים, ויש סרט דוקומנטרי על הבר מצווה, אם אני לא טועה, שהוא פוגש את אבא שלו, משהו באמת מאוד מאוד מרגש. כן, פעם ראשונה שהוא פגש את אבא שלו היה בבר מצווה. כן, משהו מאוד מאוד מרגש. טוני טוקלומטי קוראים לאביו, בנין עוד יש מקום כזה, האבא אומר שהוא בן 39 ויש לו ילד בן 19. כן, אבל אתם יודעים איך זה, נו, כאילו... אני לא בטוח, הוא שחק במכבי נתניה שנה. אני אגיד לך, נחזור עוד שנייה למשחק, אבל זה ממש שיטת מצליח. היו פה כל כך הרבה כאלה ורק הוא נפל. מה שנקרא יעקובו אמר שהוא בן 18 בפועל היה בן 25. בדיוק, לא רציתי להגיד יגביני יעקובו, בכל זאת אוהדי מכבי חיפה, אני לא יודע איזה לינץ' יהיה עליי אחר כך, אבל אפשר לתאר שגם הוא לכאורה. כן, בוא נחזור רגע למשחק. אני חושב שאחרי המשחק הקודם נגד הפועל ירושלים, אמרתי שאסור יותר לעלות עם ההרכב ההתקפי שעם קשר אחורי לאסט אחד. אמרתי את זה במשחק הקודם, עם בעצם שני שמיניות. אמנם, אתה יודע, אם היינו מנצחים את זה, בסופו של דבר, אם זה כן היה עובד, הייתי מדבר אחרת אולי. אבל זה לא היה נראה שמכבי חיפה שולטת באמצע. באמת, היה דקות שפתח תקווה חילצו יותר כדורים, היו יותר אגרסיביים, זה היה נראה מאוד רך, לא מחויבים, גם רפאלו וגם שרי לא מספיק מחויבים מבחינה הגנתית. באמת, זה היה לדעתי באוכרה של מכבי חיפה, כי היא הייתה יכולה לעשות אחרת. זה מה שהפריע לי. שמכבי חיפה בעצם שיחקה לידם של מכבי פתח תקווה, שהלכה דרך האמצע, דרך אותם שחקנים. אני מבין מה אתה אומר, ואני רוצה להפנות את זה דווקא לאופק. אופק, האם אתה חושב? כי בוא נדבר על זה תכלס. האם אתה חושב שהקשר האחורי אחד עלי מוחמד לא היה מספיק, או שמה מכבי חיפה באמת הפסידו את המשחק על שתי טעויות, שעומר אפילו לא העלה אותם, של הבלם שימיץ', שתי טעויות שבעצם גמרו משחק, שתי טעויות של גול ודאי ב-100%, ועוד הגול הראשון, אפשר לתת לו קרדיט, לא מעט קרדיט על הגול הזה שהם ספקו. לא, אז באמת חשפת את הפיל שבחדר, שעומר נמנע מלדבר עליו, וזה בסדר, כי הוא נגע בהמון נקודות נכונות אחרות, אבל אני דווקא, בגלל שאני לא יודע מכבי חיפה לעומתכם, אני דווקא אהיה זה שיגן על שימיץ' אולי, ויגיד שהוא, נכון, הוא עשה טעויות לא, בוא נגיד טעויות לא מחויבויות, כמו שליאור רפאלוב קרא לזה, כאילו אנחנו בטניס, אבל הוא עשה את הטעויות האלה, וזה דברים שיכולים לקרות, זאת אומרת, יש ימים רעים גם של בלמים, ועם כמה שבאמת, הלב יוצא אליו גם קצת, בתור ניטרלי, אני יודע שאתם בטח רציתם לזרוק עליו בקבוק בירה, אבל עלי לפחות הלב יצא עליו, באמת.
ואני כן מסכים עם עומר שהמשחק היה צריך להיגמר קודם, צריך להיגמר מוקדם יותר אפילו. זאת היה אומרת, כמה החמצות, נכון? כן, לא, היה כמה אני מאוד החמצות. מסכים איתך אופק. היה כמה כאילו החמצות, אתה אומר ועוד משהו קטן, לבוא ולהפיל הכל על בלם, שנכון, אפשר להגיד עליו, שמו עבר המון קבוצות בקריירה, ואולי לא הכי מתאים, ואולי לא הכי זה, אבל לבוא ולהפיל הכל עליו, למרות הטעויות והכל, זה קצת זריקת אחריות, כי בסופו של דבר היו עוד 10 שחקנים על המגרש, ו10 שחקנים האלה לא עשו את מה שמצופה מהם, שחקן אחד טעה ובענק, וביום אחר, אותו שחקן עם השלוש טעויות האלה עדיין היה יוצא כמנצח, והיו מנצחים 4 ו-5-3. בכל זאת זו מכבי פתח תקווה. עם כל הכבוד, ויש כבוד, כי הם ניצחו את אלופת המדינה, אבל עדיין, צריך לשים דברים בפרופורציות. ויכול להיות שהוא לא מתאים למכבי חיפה. זה בסדר. אני לא חושב שעוד כל מוקדם רכש. לשפוט על הטעויות האלה, אם הוא מתאים נכון. או לא מתאים, אם הוא פלופ או לא פלופ. זה עוד מוקדם לשפוט. המשחק ועוד, בסוף... רק שאלה קטנה, בגלל שאתם עוקבים אחרי הקבוצה והכל, מה קורה עם שואו? הוא הגיע, אמרנו הנה קשר אחורי, אז באמת אחרי נטע לביא לא באמת היה איזשהו מחליף, אני חשבתי שהוא הולך להיות לא הנטע לביא, אבל משהו שמתקרב יותר, והוא לא מקבל קרדיט מדגו. קודם כל הוא לא מקבל קרדיט כי מכבי חיפה מנסה לשחק מאוד התקפי. קודם כל, בגלל הפלייאוף, אז הוא לא שיחק בשני משחקים בפלייאוף. והוא ניסה להכניס אותו קצת בעניינים נגד מכבי פתח תקווה בגביע הטוטו אז, שהוא פתח בהרכב. ומול הפועל ירושלים, בגלל שהוא עלה עם ההרכב ההתקפי הזה, הוא רצה לעשות אותו עוד יותר התקפי כשהוא עולה עם עלי מוחמד. אז הוא כן משתף פה ושם את שואו, אבל כמו שאמרתי, זה עוד לא בא לידי ביטוי בהרכב. בעיניי, קשה לשפוט בגלל שהוא לא נתן לו הרכב אם הוא סומך עליו או לא. אתה יודע, זה עוד לא ממש שם. אבל כן אפשר כאילו לטעות למה הבאתם קשר בכל כך הרבה כסף, זר, לתפוס את המשבצת של הזר, שהוא לא יכול לשחק בפלייאוף ליגת האלופות. זה כן. זה שאלה שצריך לעלות, כי בסופו של דבר, זה היה המשימה העיקרית של מכבי חיפה בתקופה הקרובה בכלל, לעלות לליגת האלופות, וזאת שאלה שבאמת אני לא חושב שזאת הייתה המשימה העיקרית, אני חושב ברגע שהם הגיעו לליגה האירופית, הם הגיעו לפלייאוף ליגת אלופות, אז היה כמו צ'ופר לו לליגת אלופות, סליחה, ברגע שהם הגיעו לפלייאוף ליגת אלופות, זה היה כמו צ'ופר אם יעלו ליגת אלופות. הקיץ הזה התנהל לא טוב, אני ממליץ לכולם ללכת לשמוע את הפרק של הפודיום עם גל אלברמן. פרק מעולה, גם מי שלא אוהד מכבי חיפה. גם מי שלא אוהד מכבי חיפה, פרק מעולה, אפשר לשמוע שם באמת מה קרה בקיץ, ולשמוע מנהל מקצועי שמדבר לטעמי דוגרי. אבל אני לא חושב שזה פה הנקודה. בסוף מכבי חיפה הפסידה משחק שהיא לא הייתה אמורה להפסיד. מכבי חיפה, הסגל שלה, בעיניי, לא מספיק עמוק, לא מספיק טוב, כמו שאופק, עומר אמר בהתחלה, שאתה מכניס את אילי חג'ג' ואת סוף כדי להציל את המולדת. זה לא עומק בסגל, במיוחד אם אתה מתמודד עם מכבי תל אביב, שיש לה סגל יותר עמוק מלך, והפסדת את המשחק הזה. למזלנו, בתור אוהד אני אומר, מכבי תל אביב עשו טקו מול ריינה, שמשהו עוד שנייה נדבר עליו, וכדאי למכבי חיפה להתעשת ומהר, אם היא רוצה באמת. משהו קטן אני אוסיף, ככה מהצד, אני זוכר את המשחקים שנה שעברה של מכבי חיפה, עם ברק בכר והכל, והיה נראה סדר, הייתי סדר בעיניים. משחקים של דגו, אני לא עכשיו אפרט על כל משחק ומשחק, אבל ככה בהנחה כללית, הכל מבולגן, וזה פחות או יותר אותם שחקנים. ואני לא מבין, בדגו הוא מאמן שבא מהמועדון, שהוא מכיר את ברק בכר, שהוא יודע איך הוא עבד, ששחקנים יודעים איך לשחק, ולפעמים זה נראה כאוס, ובמשחק הזה היה כאוס בשלב מסוים. ככה אני אגיד הרגשתי. לך, מתחילת העונה דגו מנסה מאוד לחקות את ברק בכר, בכל מיני מובנים, בין אם זה במערכים, בין אם זה עוד פעם המערך הזה של השתי שמיניות, והוא המון משנה לשחקנים את העמדות שלהם. אם זה חלילי בפלייאוף ליגת אלופות ששיחק מגן ימין על כל הקו, אם זה סונגרן שפתאום מוסט הרבה לעמדת הבלם, שלטעמי לפחות זה לא משהו רגיל, זה לא משהו אמור לשחק. אם זה קורנו שפתאום מצד אחד במשחק אחד הוא מרגיש המון חופש כי הוא משחק בשלושה בלמים, מצד שני פתאום לפתוח איתו בקו 4, זה נורא מבלבל עבור מגן.
שמצד אחד יש לך קצת פחות אחריות מבחינה הגנתית, פתאום אתה המגן האחרון. כל מיני שילובים, בין אם זה דיה סבא, שהוא פותח איתו הרבה בכנף ימין, שזה לא ממש העמדה שלו, וזה יוצר המון חוסר משמעת טקטית. שחקנים לא ממש יודעים איך להתמצא במגרש, וזה מה שנובע הבלגן או הבלבול הזה שאתה אמרת. עכשיו, אני רוצה רגע להוסיף עוד קצת על שימיץ' שדיברת מקודם. אני מאוד מסכים איתך, גם בתור אוהד, את העניין הזה שאתה אמרת שאני רוצה לדפוק לו בקבוק בירה בראש, אני דווקא חושב כמו שאמרת, אני מאוד מרחם עליו. ההפסד הזה הוא לא רק עליו, מכבי חיפה לא הייתה צריכה לנצח את המשחק הזה, לא הגיעה לה לנצח את המשחק הזה, היא הייתה יכולה לעשות את זה, כן? אבל היא לא הייתה צריכה לעשות, היא לא הייתה ראויה מספיק בשביל לנצח את זה. מכבי פתח תקווה כן עשתה את שלה באופן די טוב, והיא לא יודע אם ניצחה בצדק, אבל כן הגיעה לה. ואני חושב ששימיץ' עם שתי טעויות של מצד אחד אובר ביטחון, מצד שני חוסר ביטחון. זה קשה להסביר את זה, כי התחכמות כזאת קשה להשליך את זה על חוסר יכולת, או חוסר הבנת משחק. בגלל זה אני לא מגדיר אותו עדיין כפלופ או לא כפלופ. קשה לדעת, אלא יותר כחוסר ביטחון. מצד שני, קשה לעשות טעויות כאלה שאתה חסר ביטחון, אלא אובר ביטחון. אז אני עוד לא יודע ממש על מה להשליך את זה. צריך עוד לראות. מחכה למכבי חיפה ביום חמישי, משימה מאוד מאוד קשה שתצטרך לצלוח אותה. עכשיו, לצלוח אותה זה לא לנצח, אלא לשרוד את זה. כי אם פתאום תקבל מכה קשה, כן, אבל להיות מובס נגד רן, זה יכול להיות באמת מכה קשה. כן, זה כבר מעבר, וזה קבוצה אחרת, ובסוף, אני רוצה לסכם את זה בצורה כזאת, את מכבי חיפה. מכבי חיפה עדיין לא מספיק טובה, למכבי חיפה יש עוד מה להשתפר, ובוא נראה איך זה ילך ויתקדם. אנחנו בתחילת העונה, הקבוצה עדיין לא כמו שאני לפחות בתור אוהד רוצה לראות אותה, ואם אנחנו נדבר על היריבה הישירה שלה, שזה מכבי תל אביב, שהיא נראית יותר טוב, גם מכבי תל אביב נפלה במשחק מול ריינה. אני רוצה עוד נקודה אחת להגיד על מכבי חיפה. בוא רק בקצרה, כי אנחנו כבר... אין בעיה. אני רוצה להגיד שאני לא רוצה להשליך את המשחק הזה לשאר העונה. אני באמת חושב שמכבי חיפה, גם בסגל הזה, מסוגלת לנצח כל קבוצה וכל משחק בליגה. אוקיי? בכל משחק נתון. אבל היא צריכה כן ללמוד מזה לעתיד. כי מכבי חיפה תצטרך להשתפר, תצטרך להראות יכולת יותר טובה, בין אם זה המאמן מסיידגו שצריך קצת יותר לנהל את המשחק בצורה יותר אחראית, יותר מבוקרת, וגם השחקנים, כל השחקנים המובילים צריכים להתעלות, בין אם זה שרי, בין אם זה דיה סבא, להפיק יותר מספרים, בין אם זה החלוצים שעוד לא נכנסו מספיק לעונה הזאת, וכן, למכבי חיפה יש עוד המון מקום להשתפר. אחלה, מעולה. כמו שאמרנו, יש עוד זמן להשתפר, ובמקביל יש את היריבה שלה, את מכבי תל אביב, שהיא היריבה נכון לעכשיו, עם איך שבאר שבע נראית, נתונת לכתר מספר 1, אבל שוב, זה תחילת עונה, אפשר לדעת איך העונה תתפתח, והמשחק נגמר ב-1-1 עם גול אדיר של שלומי אזולאי. אני לא יודע אם ראיתם את הגול, אבל היה גול אדיר של שלומי אזולאי, באמת בנגיעה עם רגל שמאל, כדור מהאוויר. אופק, בוא נדבר על המשחק הזה קצת. תראה, קודם כל אנחנו מאוד רגילים תמיד להתחיל עם הקבוצות הגדולות, עם הסכומי העתק והתקציבים וכל זה, ואני דווקא רוצה להתחיל הפוך, רוצה להתחיל עם בני ריינה, ולהגיד כל הכבוד לשרון מימר, שאני חושב שלא הרבה אומרים את זה, אני חושב שגם הוא לא שומע את זה כל כך הרבה בלי להעליב, אבל הוא שנה בתפקיד, שהתוודעתי לזה לאחרונה, והייתי בהלם. כי כל פעם צוחקים עליו. הוא לא פתח את עונה שעברה, אבל. נכון, אבל שנה בתפקיד. כן, שנה ושבועיים, או קצת פחות, משהו כזה. וקודם כל, מבחינת יכולת והכל, אני מרגיש, אנחנו עוד מעט ניכנס טיפה יותר לפרטים, כמו שאמרת, הגולים וזה, אני מרגיש שאחרי שמכבי תל אביב כבשה את הגול, אז העלייה למחצית השנייה היה איזשהו נאיביות כזו, ובני ריינה, וכנראה שמימר גם שם לב, והם פשוט סיכנו את מכבי תל אביב, ובאמת היו נראים ממש מסוכנים בתחילת המחצית השנייה, וזה הניב גול מעולה. והאומץ הזה, שדווקא, אם אתם זוכרים, בעונה שעברה, דווקא מימר לא כל כך הצטיין בו, בלהראות את התעוזה, ולנסות קצת יותר, בא לידי ביטוי. הם הוציאו את הגול הזה,
ואני חושב שמבחינתם זה כמו, זה יותר מניצחון אפילו. כאילו ניצחון זה, תוצאה הייתה מדהימה, אבל בסטנדרטים שלהם זה יותר מניצחון, והוא גם אמר בסוף המשחק, לא יודע אם שמעתם את הרעיון שלו, אבל זה היה רעיון באמת דוגרי, כמו שאומרים. הוא בא ואמר, אנחנו קבוצה קטנה, בלי משאבים, בלי יכולות, לבוא ולעשות דבר כזה מול מכבי תל אביב, ולשחק כמו ששיחקנו, זה מעל המצופה. ובאמת, קודם כל, המחמאות לו ולקבוצה שלו. עכשיו, לגבי מכבי תל אביב, אני מרגיש שיש פה משהו שחוזר על עצמו, במשחקים שמכבי תל אביב לא טובה. אני רק רוצה לחזק את הנקודה, אופק, שבני ריינה עם 3 משחקים נגד מכבי נתניה, הפועל באר שבע ומכבי תל אביב. זה 3 תוצאות תיקו מול 3 קבוצות שכנראה ב-90% רוב המאמרים אמרו שהם יפסידו, לכן אני רק רוצה לחזק את מה שאתה אומר ולהגדיל את ההישג של בני ריינה בתחילת העונה הזאת. זה גם מציגה יכולת טובה. היא לא, נכון. היא הייתה ראויה לתיקו, זה גם נגד נתניה. נכון, לא, זה כן בונקר, אבל זה בונקר שהיא כן יוצאת קדימה. זה גם נגד נתניה, גם נגד הפועל באר שבע, היא כן הייתה ראויה לתיקו, היא כן הייתה ראויה לגול, והיא לא הייתה ראויה לספוג יותר מגול במשחק הזה, וגם במשחק הקודם, וגם נגד נתניה. אז כל הכבוד למימר, כמו שאמרתם, שנה בתפקיד, וכן, תמשיך על מכבי תל אביב. אז אני מסכים איתך שזה כאילו כן בונקר, אבל זה לא באמת בונקר. כאילו, יש שם יש איזושהי תעוזה, משהו שאין בבונקרים, במיוחד בקבוצות כמו בני ריינה. לגבי מכבי תל אביב אמרתי, יש איזה משהו שחוזר על עצמו, שכל פעם שערן זהבי נכנס למשחק, אבל מחמיץ כמה הזדמנויות, אני מרגיש שהאווירה במכבי תל אביב יש איזושהי ירידת מתח, והם פשוט לא מצליחים לעלות ברמה. עם זאת, אני חושב שאני מאוד נהניתי לראות את מילסון באגף, שם עוד דברים יפים, ואני חושב שהוא יהיה אחלה בשבילם העונה, באמת, אבל חוץ מזה, אני פשוט הרגשתי שאין להם מה להציע. אחרי הגול, לא היה יותר מדי מה להציע. ואם אני זוכר נכון גם, סליחו לי, לא יודע, ראיתי את המשחק לפני יומיים, הזיכרון כבר לא משהו, אבל אני לא זוכר שהם כל כך סיכנו את השער, במצבים מאוד מסוכנים, מה שהייתי מצפה מהם. קבוצה כמו מכבי תל אביב, אני מצפה שאחרי שהיא סופגת גול ותוצאה 1-1, אני מצפה שהיא תעלה קדימה, שתתקוף במיוחד עם שחקנים כמו ערן זהבי, מילסון, יונתן כהן, אני מצפה שיהיה איזשהו משהו שם. לא ראיתי את זה, ואני לא חושב שזה, אני חושב שזה נאיביות בעיקר. אני חושב שזה בעיקר נאיביות, כי אני לא בטוח כמה זה אשמתו של רובי קין בנושא הזה, אבל זה שוב, הם הפסידו פה הזדמנות, אמנם הם לא ידעו באותו רגע שמכבי חיפה מפסידה, אבל הם הפסידו פה הזדמנות לנצח, לקחת 3 נקודות, ומאוד מאכזב עבורם, ויש להם גם קונפרנס ליג עכשיו בחמישי, הם אמורים לנצח, אבל די בקלות, אחת הקבוצות שם שכחתי את שמה. כן, מאיסלנד. כן, אז שוב, המחמאות למימר, וסימני שאלה למכבי תל אביב. מה יקרה? אולי אתם יכולים להגיד לי מה דעתכם, מה הם צריכים לעשות כשערן זהבי לא פוגע? כי זה היה בדיוק משחק כזה שערן זהבי לא נכנס. המשחק דומה לזה היה מול צליה, במוקדמות של הליגה, של הקונפרנס ליג. אני יודע מה עומר יגיד לך. עומר, תגיד לו. מה? להכניס את דור תורג'מן. לא בהכרח, אני חושב שערן זהבי חשב על השאלה הזאת לפני, בקיץ, והכניס את יונתן כהן לקייטנת זהבי בבית זהבי. הוא ניסה לעשות את זה, אני לא יודע אם שמעתם, הוא באמת עשה לו איזה משהו בקיץ, עבר איתו. אבל רואים שזה לא זה. רואים מתחילת העונה שיונתן כהן, גם מאז שהוא חזר מאיטליה, זה לא ממש זה, הוא קצת כבד, הוא לא מצליח ליצור את מה שהוא יצר בעונות הטובות שלו במכבי תל אביב, וזה נראה שיש הבדל מאוד מאוד גדול בין צד ימין לצד שמאל. מילסון הוא פשוט נהדר. היו מצבים במשחק שאם תיתן למילסון ולזהבי ליצור שוב בכל מיני בעיטות עוד 10 פעמים יפקיעו או ייצרו מצב מסוכן. באמת, היו הרבה מצבים
מכבי תל אביב היו צריכים לקחת את זה צעד אחד קדימה, והם לא הצליחו, הרבה מחוסר מזל וחוסר תיאום, אבל כמו שאמרתי, יש הבדל גדול מאוד בין הצדדים, ובסופו של דבר זה יהיה בהוכחה של מכבי תל אביב, כי ילמדו אותה, יצליחו להתכונן אליה, אם ידעו שצד אחד הוא יותר דומיננטי, הרבה יותר קל להתכונן לקבוצה ככה, אתה פשוט עושה דאבל אפ בצד ימין, ויתנו קצת יותר חופש ליונתן כהן, אבל ברגע שאתה סוגר את מילסון למכבי תל אביב, כמו שאמרת אופק, אין הרבה מה להציע. אז מכבי תל אביב כן הגיע למצבים, לאורך כל המשחק, דיברת שלא היה ממש מצבים, אז אני דווקא חושב שהם כן הצליחו למכור, גם במחצית השנייה, גם אחרי הגול. וכמו שאמרתי, אם היו נותנים עוד 10 פעמים לכל השחקנים שם לפות, הם היו מפקיעים אחוזים מאוד גבוהים מזה, אז כן היה הרבה חוסר מזל. יש המון פגיעות, בטח בהגנה במכבי תל אביב, בין אם זה השוער, בין אם זה בלמים. דניאל פרץ הוא השרה המון ביטחון כשהוא שיחק, גם אם הוא כאילו הייתה הרגשה שגם אם הבלמים טועים, יש מישהו מאחורה שיחפה עליהם, וזה קצת עדיין לא קורה אצל רועי משפטי. יש משהו קצת רך בהגנה של ניר ביטון, דוד זאדה בצד אחד, מסון בצד שני, בטח מבחינה הגנתית, מסון מבחינה התקפית עד עכשיו כן מעורב, אבל מבחינה הגנתית זה עדיין קצת רך. זה מאוד פגיע כמו שאמרתי, והייתה הרגשה ברגע שריינה כן תעיז או כן תצא קדימה, זה יכולה ליצור מזה מצבים טובים, וזה בדיוק מה שקרה בגול. ריינה כן, כשהיא יצאה קדימה, כן יצרה מזה מצבים, וזה היה די מפתיע וכיף לראות. ולצערי לפחות ריינה הייתה צריכה, היו לה מצבים להפקיע את ה-2-1, אני מבואס מזה, אבל עדיין. כן, זה היה נראה, בסוף ריינה בטו 3 פעמים למסגרת אל מול 6 פעמים של מכבי תל אביב, שה-XG, המצבים שמכבי תל אביב הגיעו להם, ה-expected goals בעצם, השערים הצפויים, שימו לב, הוא 2.99, כפול 3 מה שהם כבשו. הם הגיעו למצבי הבקעה נורא טובים, ולא ניצלו אותם. לפני שאנחנו עוברים למשחק הבא, אני רוצה להתמקד בדיוק בנקודה שעומר אמר. קודם כל, כבוד לרועי משפטי, עבד לו. בסוף, אם היה גם נשאר במכבי חיפה, השוער ראשון או במכבי חיפה, והוא נהיה השוער ראשון במכבי תל אביב. חכה, הזר עוד לא נכנס נכון, אבל כרגע הוא שוער ראשון, אולי עדיף לא להישאר במכבי חיפה, ואמרת משהו שגם נגענו בו אני ואתה, לגבי שוער ראשון, שהוא חזק ועוצמתי, כמה הוא משרה על ההגנה בעצם ביטחון, וכמה הוא חשוב. ומפה אני רוצה לעבור במשחק הזה, בדיוק על מה שדיברנו על העזיבה של גלאזר ועל אופיר מרציאנו. דיברנו על זה בפרק הקודם, אופק, על זה שגלאזר עזב ואיך מרציאנו משפיע על ההגנה. אז מפה אנחנו נצלול למשחק של באר שבע נגד הפועל תל אביב, משחק 0-0. עומר, בוא תכניס לנו למשחק הזה, ככה דווקא דרך ההגנה, דרך השוער מה שדיברנו, דרך כל החילופים האחרונים שקרו בבאר שבע עם יחזקאל וספורי. כן, בעצם הקיץ היה מאוד מטלטל עבור באר שבע, בין אם זה כל העזיבות שאמרת, בין אם זה גלאזר, והיו צריכים לפגוע בזרים. ראינו את פוקו החדש, אגב אתמול דיברנו על שם שפוקימון, פוקו זה שם של פוקימון, לא יודע מה. או של טלפון, יש פוקופון, שתדעו. אבל נדבר על פוקו, ניגע בו אחר כך. דיברת על מרציאנו. גם במשחק הזה היה נראה שמשהו בביטחון של ההגנה עוד לא שם, עוד לא מרגישים בטוחים וסומכים אחד על השני בשלישיית ההגנה עם השוער עם מרציאנו, וכשהפועל תל אביב יצא היא כן הצליחה לעשות בעיות לבאר שבע, יצא קדימה. באר שבע פתחה במשחק עם המון אגרסיביות, המון רצון, אבל לאורך כל המשחק זה היה נראה שחסר תכלס, חסר איכות מקדימה. זה מסוג המשחקים שכאילו אתה יודע שהגול באוויר, שבאר שבע כן שמה, אבל מצד שני אתה יודע שבחיים זה לא ייכנס, אין להם מספיק את האיכות מקדימה. זה סותר, אבל זה כל כך נכון. אני אחדד אותך ואני אגיד שחסר להם השחקן הזה, כמו שיש למכבי חיפה ומכבי תל אביב, את השחקן הזה שאתה מסתכל עליו ואתה אומר, הוא ייתן את מה שצריך. במכבי חיפה אני חושב שיכולים להסכים על שרון שרי, מכבי תל אביב ערן זהבי. אני דווקא חושב דיה סבא יותר, אבל אני מסכים איתך בנוגע לבאר שבע. בסדר, זה טוב שיש לכם 2, אתה מבין? להפועל באר שבע אין אפילו 1. וזה בדיוק מה שהיה חסר במה שאתה אומר, התכלס הזה. ובעצם כעיקרון מי שהיה אמור למלא את החור הזה זה שני הזרים, פטרסון וספר שהגיעו, וספורי. בעונה שעברה זה הספורי כביכול.
המון התבסס עליו, על הנייחים שלו, וספר דווקא התחיל את העונה די טוב, במשחק האחרון לא היה ממש אפקטיבי, אבל כן התחיל את העונה טוב, כן יש שם משהו, הוא מאוד צעיר גם, אז יש מקום להתפתחות. פטרסון, יש המון ניצוצות, אבל הוא לא מספיק, אין תכלס, זה גם אצל ספר, קשה למצוא את התכלס הזה. בנוגע לחלוץ, הפועל באר שבע הייתה חייבת לפגוע בחלוץ זר, ואז הם הביאו את קלימאלה. עכשיו קלימאלה, אני לא זוכר איפה שמעתי את זה באחד הפודקאסטים או התוכניות, שיש לו מצד אחד מהירות, מצד אחד פיזיות, מצד שני הוא לוחץ טוב, אבל זה הרגיש שהשלם קטן מסך חלקיו, ככה אמרו. שזה מאוד מוזר, כי ברגע שאתה משלב את הכל ביחד, הוא פחות טוב ממה שזה נראה אם אתה מחלק את זה בכל אספקט לבד. וזה מאוד נכון, כי קלימאלה הוא מצד אחד לוחץ טוב, מצד אחד מהיר, מצד אחד הוא דריבליסט טוב, אם מסתכלים על זה יחסית לחלוץ. סיומת קצת לא כמה חסר, אבל כן יש לו את זה. הוא כן חלוץ, מה שבאר שבע צריכה וחיפשה. אבל זה עדיין לא זה. קשה, בסופו של דבר במאני טיים יהיה קשה לסמוך עליו. דווקא החלוץ שכן פותח במשחקים האחרונים, לדעתי די בצדק, זה אלון תורג'מן, שהוא קצת לא בכושר, אבל כשהוא כן בכושר הוא נראה טוב, הוא כן חד, הוא כן שם. כן, עומר, אבל אם אלון תורג'מן זה חלוץ של קבוצה שרוצה לרוץ לאליפות ולכל התארים, לפחות ככה היא מגדירה את עצמם, או שאלון תורג'מן זה חלוץ לקבוצה שנלחמת על מקום הפלייאוף העליון, עם כל הכבוד לאלון תורג'מן. לא, אבל הוא כן ראוי, אני לא מסכים איתך, אני חושב שהוא כן חלוץ טוב, לקבוצה טובה. הפועל באר שבע... היית לוקח אותו למכבי חיפה או למכבי תל אביב עכשיו כחלוץ ראשון? בחיים לא. לא, אבל... ראוי לפלייאוף העליון, סבבה, אני מסכים, חברים, ראוי לפלייאוף העליון. מהסגל שיש להפועל באר שבע כרגע, מהחלוצים הישראלים שיש בשוק, הוא אחד הטובים. וזה אומר על מצבה של הפועל באר שבע? לא, ברור, נכון, אני מסכים איתך. אגב, יש שמועות בשעות האחרונות על זלטנוביץ', על טרייד אפשרי אולי עם מכבי נתניה. יכול להיות בינגו. ברור, גם בעיניי. אבל השאלה, הם צריכים לשחרר זר. כנראה זה יהיה קלימאלה. אם הם הצליחו לסגור את עסקת זלטנוביץ', הם יהיו חייבים לשחרר את קלימאלה. אתם חושבים שהוא חלוץ מספיק טוב לקבוצה שרוצה לרוץ לאליפות? אני חוזר על אותה... זלטנוביץ'? כן, חד משמעית. השאלה ביוצרים, אני הייתי רוצה שתגידו לי אם אתם חושבים שיש מספיק יוצרים להפועל באר שבע, אני חושב שכן. מספיק כדורים לזלטנוביץ'. אני חושב שכן, כי ספר, כמו שאמרתי, הוא יצטרך להיכנס ועוד להסתגל לליגה הזאת, אבל כן יש שם משהו. הוא מאוד איכותי, יש שם דריבל טוב, יש בעיטה מרחוק, מה שספורי ידע לעשות. אני חושב שהעזיבה של ספורי ויחזקאל היא מאוד משמעותית. צריך לראות איך באר שבע, בעצם יחזקאל הוא היה מאוד משמעותי במערך של באר שבע, כי הוא מאוד תרם התקפית. המון הלך דרך צד ימין שלו, ויניב ברדה ניסה לעשות את זה במשחק האחרון עם סטויאנוב, שפתח מגן ימני, כאילו בעצם ניסה לחכות את מה שהוא עשה עם יחזקאל, לקחת איזה שחקן התקפי עם רגל ימין ולשים אותו בעמדת המגן הימני, וזה לא ממש עבד במשחק הזה. אני רוצה רגע, בוא נסיים רגע את הפועל באר שבע, אפיק שלך מה להוסיף? לא כל כך, לגבי יוצרים, יש לך גם גיא בדש על הספסל, שאני אישית די תופס ממנו, ואני לא יודע למה הוא לא מקבל כל כך הרבה הזדמנויות, וחיבור כמו זלטנוביץ' זה כן משהו שאני יכול לראות אותו. אני חושב שהוא לא פותח בגלל ספר, הם רוצים לתת את הקרדיט לספר כרגע, וגיא בדש לא ממש יודע לשחק בתור ה-10 או בטח בכנף שמאל, אז אני חושב שזאת הסיבה כרגע המרכזית שהוא כן, לא פותח. כן, אבל רק מבחינת שחקן יוצר כוונה כמובן. נכון, אני מסכים איתך, חד משמעית, גיא בדש הוא שם, והוא הראה את זה גם במשחקים שהוא כן קיבל קרדיט. הבנתי, אני רוצה שרגע שנעבור אופק להפועל תל אביב. הפועל תל אביב עם ניצחון ושתי תוצאות תיקו עם 5 נקודות כרגע. הפועל תל אביב לא הגיע למשחק, נכון שאליאם קיבל אדום בדקה 42, אבל מה אתה אומר על הפועל תל אביב? איך אתה רואה אותם עד כה בעצם, עם 5 נקודות, עם היכולת שלהם, יכולת יותר טובה מעונה שעברה? איך אתה רואה את הפועל תל אביב, במיוחד במשחק הזה? תראה, הם השתפרו ב6 שערים פחות, אם אנחנו מסתכלים על עונה שעברה. עונה שעברה הם הגיעו לטרנר וקיבלו בראש. עכשיו כל הכוכבים למעלה הראו שזה יכול לקרות עוד פעם, במיוחד שאתה מקבל אדום בדקה כל כך מוקדמת.
יחסית. אז בוא נגיד שציפיתי שהפועל באר שבע ינצלו את 10 השחקנים האלה, ומהצד השני גם הופתעתי שהפועל תל אביב שרדו את כל ה-90 דקות ב-0-0. קודם כל הלב יוצא לקנצפולסקי, הוא ידע על השנייה בטאקל, אפשר להגיד גרוע, שהוא עשה שם על אליאס, והלב יוצא גם על הקבוצה, כי הם לא היו טובים, אבל כן ראית שהם, יש שם איזושהי לחימה פחות או יותר, וכן יש שם איזשהו שינוי מהעונה שעברה, שכמו שאמרתי, עונה שעברה, אם הם מקבלים אדום עונה שעברה בטרנר, אולי זה נגמר גם 12, אבל יש משהו חדש במנטליות, גם מבחינת האימון, וגם צריך להגיד שעם כל מה שאני אומר עכשיו, היה שוער בשער, וזובס הציל אותם לא מעט, לקח שם כמה מצבים די קורצים שהיו להפועל באר שבע. באופן כללי שאלת אם יש שיפור, אני חושב שכן, אני חושב שיש שיפור, אני לא יודע אם הם פלייאוף עליון עדיין, אני לא בטוח, אני לא לגמרי שם, אבל לא באיזושהי סכנת ירידה או באיזשהו התקף לב לאוהדים. אני כן חושב שיש מה לבנות שם, אני כן חושב שיש איזשהם נקודות אור מסוימות, אבל זה עוד מוקדם, אבל זה כן, אתה יודע, שאתה ב10 שחקנים ואתה משחק מול קבוצה שהיא הפייבוריטית ואתה מוציא משם משהו, אז גם מבחינה מנטלית זה עושה משהו לקבוצה. ואני... אתה רואה אתה מכוונת לפלייאוף עליון? תראה, מה זה לכוון? לכוון אני בטוח שהם חושבים על זה. לא מכוון, לראות אתה מגיע לפלייאוף עליון? כרגע לא. כרגע לא, אולי שביעי, שמיני. אני חושב שחד משמעית כן. היא יותר טובה מכל הקבוצות שמתחרות, היא יותר טובה מנתניה לדעתי, היא יותר טובה מהפועל חיפה, יש לה סגל יותר איכותי משאר הקבוצות, אולי ביתר, אני מאמר כאילו ביתר רביעי חמישי. אני דווקא חושב שביתר ומכבי נתניה, אני כן רואה אותם שם, ולמקום השישי אני לא מבטיח לגביו כלום. לא, ברור, כן, זה דינמי. זהו, זה השיטה שלי. הבנתי, מעולה. אז פה אנחנו נסגור בעצם את הפועל באר שבע נגד הפועל תל אביב, יש לנו עוד 2 משחקים לפנינו. אני רוצה שנדבר קצת על נתניה, הפועל פתח תקווה. נתניה, אחרי קצת, כמו שדיברנו, תמיד פתיחה מגומגמת. 4-1 על הפועל פתח תקווה, משחק אדיר. אופק, בוא תכניס לנו למשחק הזה, מרן קוז'וק עשה, ואיך מכבי נתניה בעצם ניצחו בצורה כזאת משכנעת את פתח תקווה. אני נראה לי אקח את זה. אני חושב שמכבי נתניה, הפועל פתח תקווה, הגיע אליה בול בזמן. דיברתי פעם קודמת על השינויים שרן קוז'וק צריך לעשות, או על כן, להמציא את עצמה מחדש בעצם, ככה הבאתי את זה בפרק הקודם, והוא עשה 6 שינויים בהרכב, בעצם עלה עם רביעיית הגנה אחרת לגמרי, עם בעצם 2 בלמים שגדלו בנוער של נתניה, מתן לוי ודניס קוליקוב, וזה היה נראה די טוב, גם מבחינה הגנתית, נתניה מפקיעה 4 שערים, וזה עבד לאורך כל המשחק, ראינו די שליטה, לא יודע אם מוחלטת, אבל נתניה שלטה בקצב, שלטה בעניינים, ולא סתם ניצחה עם 4 שערים, היא הגיעה למצבים הטובים במשחק, ויש לה אחלה סגל, אני דווקא, כאילו אני כן חושב שתהיה בפלייאוף העליון, לא יודע לגבי אירופה, מקום רביעי וכו', אבל אני כן חושב שהיא תהיה בפלייאוף העליון. השחקן הכי טוב של נתניה עד עכשיו העונה זה איתן אזולאי. הוא מחזיק להם את הקבוצה, את הקישור לפחות, באופן מופתי. הוא לא ידע שהוא יכול להפקיע שערים, הוא עושה את זה, לדעתי יש לו 4-5 שערים בתחילת העונה, ולא סתם הוא גם זומן לנבחרת הצעירה של גיא לוזון, הוא גם היה די טוב במשחק שלהם נגד בולגריה. וכן, בילנקי חוזר לכבוש, הם היו צריכים אותו. דווקא צ'ירינו הזר החדש שהגיע ממקום טאו המאסי לא ממש עוד התחבר, עוד לא ראינו ממנו דברים טובים, אבל כן, נתניה נראה טוב, היא הייתה צריכה את הניצחון הזה, כמו שאמרתי, הפועל פתח תקווה באה לבול בזמן. אופק, אתה רוצה קצת לדבר על הפועל פתח תקווה? האמת שאין לי כל כך מה להוסיף לנתניה. לגבי פתח תקווה, האמת שאני קצת מופתע שזה נגמר ככה, אם להגיד לכם את האמת.
ב-4-1. לא יודע, לא ציפיתי לזה, גם בהימורים, אנחנו נגיע לזה אחר כך, היו שם מפלות, אבל לא, אין לי כל כך מה להוסיף. אני חושב אז יאללה, בוא נעבור, אין בעיה, כן? לא, הפועל עומר? פתח תקווה נראית לא טוב מתחילת העונה, הסגל שלה במצב מאוד מאוד קשה. זה עוד לא מספיק איכותי, ולדעתי הקבוצה הכי חלשה כרגע, אולי ביחד עם חדרה ואשדוד אולי, זה השלישייה, והיא במצב מאוד מאוד קשה. ויהיה מעניין לראות אותה. אני לא מסכים איתך, אני חושב שהפועל חדרה היא הקבוצה באמת הכי חלשה. טוב, נגיע אליה רגע עכשיו, אבל בוא נעבור לפועל חדרה. ככה חברים, הפועל חדרה נגד ביתר. אוקיי, אנחנו מדברים פה על קבוצה שהתחילה את העונה עם מינוס 4 נקודות. כרגע מדורגת במקום התשיעי, מדבר על ביתר ירושלים כמובן, עם 2 נקודות מעל מכבי חיפה. נכון לעכשיו מכבי חיפה משחק חסר. אם ביתר כרגע לא מתחילה את העונה עם מינוס 4 נקודות, שזה קצת לוקח אותך גבית אחורה, כרגע ביתר הייתה ממוקמת במחזור השלישי, לכו תדעו. אולי אפילו היום צריכים להוציא 3 ניצחונות ברצף, שמולה עומדת הפועל חדרה, שאחרי 3 מחזורים עם 8 שערי חובה, 0 שערי זכות, 0 נקודות, מה שנקרא בכיוון הישיר לחזור לליגה הלאומית אחרי 6 שנים בליגת העל. אופק, בוא נדבר על חדרה, בוא נתחיל דווקא מחדרה. תשמע, דווקא באופן ישיר למה שאומר אמר על פתח תקווה, אני חושב שהפועל חדרה היא הקבוצה הכי חלשה העונה בליגה, ומה שמצחיק זה שתמיד מאמרים עליה לרדת ליגה, ואף פעם לא יורדת ליגה, ודווקא השנה היא כן תרד ליגה כנראה, כי באמת, אני אישית ראיתי את התקציר של ביתר מול הפועל חדרה, כי ראיתי הפועל באר שבע, הפועל תל אביב, וזה שודר במקביל, אז אני כן, קודם כל לגבי ביתר ירושלים היא עשתה את מה שהייתה צריכה לעשות, 2-0, 2 שערים מהזרים שלה, ירדן שועה במשחק ענק, שאני אעלה עכשיו איזושהי שאלה ותגידו לי מה אתם חושבים, ירדן שועה לנבחרת ישראל, כן או לא? זה מצד אחד כאילו תופס במקומי, כאילו מצד אחד, מצד שני הוא כן ראוי, הוא באמת נמצא בכושר מעולה, יש לו יכולת המסירה שלו במתפרצות, זה משהו שבאמת קשה לראות בטח בליגה שלנו, יש לו איכות מאוד מאוד גדולה, אבל הוא מאוד מתאים לשיטה מסוימת, לאבוקסיס בביתר, ויש לו את הנישה הזאת שמה, וראינו שגם במכבי חיפה זה לא ממש עבד, ובטח בנבחרת שיש כל כך הרבה סיפורים ואגו, אז יהיה קצת קשה לו להשתלב שם, מבחינה מקצועית כן יש לו מה לתרום, בהחלט. אני מסכים איתך שהאופי זה איזושהי נקודה שאני לא בטוח שיוסי בניון ואלון חזן ירצו עכשיו לטפל בה, עם כל הכבוד לזה שאני חושב שהוא שחקן על, אבל אני לא בטוח, אני לא בטוח שזה לא רעיון טוב לא להביא אותו לנבחרת. אני כן חושב שצריך לתת לו איזושהי הזדמנות. היו שחקנים גם בנבחרות אחרות, שכן, בנבחרות אחרות לא בישראל, שכן היה איזשהו בעיית אופי מסוימת, הגיעו לנבחרת וכן נוכחו שהם מתאימים. קרים בנזמה, לדוגמה, שהיה חזר, בא והלך. אני אישית חושב שירדן שועה מתאים אך ורק ליוסי אבוקסיס, תחת אברמוב, ותו לא, אבל אפשר לדבר על זה כדלאפ, אתה יכול לשמור את זה כדלאפ עד שבוע הבא, ממש לפני משחקי הנבחרת, אם ירדן שועה יתרום לנבחרת והוא כן יוכל להזין את החלוצים, שאלה איפה תמקם אותו, בתור 8-10, אנחנו עוד מבטיח שאנחנו נדבר על זה. מילות סיכום, עומר אופק על ביתר חדרה. אני רוצה רגע לתת מילה טובה לאברמוב על הקיץ הזה, כי למרות העזיבות של אספריה וניקולסקו, שבאמת היו השחקנים הכי משמעותיים בקבוצה, וסאגת שועה וכל העניין עם הקהל והמינוס 4 נקודות, הוא העמיד קבוצה טובה, היא קבוצה איכותית, שבאמת התמודד לדעתי מול הגדולות בכל המשחקים, לא רק על הקטנות, וראינו את זה גם באלוף האלופים במשחק. אני חושב שביתר דווקא כשהיא לא עם הכדור היא הכי איכותית, כמו שאמרתי שועה הוא מאוד מאוד תפור
על המערך הזה, וזה פשוט מציץ את הדמיון, השני חלוצים מעליו. זה שובר הרבה סטיגמות, השני חלוצים הפיזיים האלה, ומצד שני מאוד מהירים, אז קשה לאכול אותה, קשה להתכונן לקבוצה כזאת, והיא תצטרך איכשהו להשתפר הגנתית, כי היא עדיין קצת חסר שם משהו, אבל בטח התקפית היא נראית מצוין, והיא ניצחה בצדק את חדרה, שכמו שאמרתם, אולי הקבוצה הכי גרועה בליגה. איזה כיף, איך אמרת את זה בבלון שלן בלי לפגוע בחדרה, הם על הפנים, בלי לפגוע בחדרה, כן. שיגידו תודה אם בכלל הם נשארים לפני הפלייאוף תחתון. תשמע, אם יש לנו מאזינים שמועדי הפועל חדרה, אני אשמח. איפה אתם? אני רוצה לראות אתכם לפרק, תתקשרו אליי, אני אעלה אתכם לפרק, נראה לי שפגשתי כל החיים מועד אחד של הפועל חדרה, ותמיד אני אומר לעצמי בראש, אם אתה אוהד הפועל חדרה, ממה אתה מתרגש? כאילו, מה הרגושים שלך בכדורגל? פלייאוף עליון. 0-0 בבלומפילד כזה. תשמע, יכול להיות. אז זה היה לגבי 5 המשחקים המחזור, אני בטוח שמחזור הבא, המשחקים יהיו הרבה יותר מעניינים, אני מקווה. אנחנו חוזרים לפינת הפנטזי, נעשה פינת הפנטזי קצרה, כי אחרי הפנטזי יש לנו דיבור קצת מעניין הפרק. אז, כרגיל, בפנטזי אנחנו פותחים את הפנטזי, אופק, אנחנו נתחיל איתך. בעצם כמה נקודות צברת, המלצות על שחקנים, אם אתה רוצה להחליף או להשאיר, אחרי זה עומר ואז אני. טוב, אז רגע, הנה הקבוצה שלי. טוב, אז אני שבוע שעבר שכחתי לעשות חילופים, אני מחכה את לידור בליגת העל, אני כמו לידור, אני שוכח את החילופים וזה, ואני גם בוא נגיד יותר נוב נקרא לזה. אז בשער יש לי את אדלי שעשה 1.1, פה ירושלים הפסידה. המצטיין שלי המחזור זה ינון אליהו עם 6 נקודות, זה קצת עצוב, כי אתם עוד מעט תשמעו מהשחקנים הבאים. לבבידים הפועל חדרה עם נקודה, אני אצטרך להוציא אותו, כי יש שם בלגן גדול. דגני עם 5, רשת נקייה. יונתן כהן, אני הלכתי עם זהבי, והמחנה אימונים שלו, והאמנתי בו, אבל זה כרגע לא עושה משהו מיוחד. 2 נקודות. אופק ביטון עם 2 נקודות. סמי בורר עם 2 נקודות. יש לי דאבל הפועל חדרה, אני לא יודע למה. שרון שרי עם נקודה, אושבולד עם 2, לא עשה כלום מול באר שבע, ערן זהבי עם 4 נקודות, ודין דוד עם 2 נקודות, ולא יודע אם אמרתי, אבל יש לי גם את שרון שרי שעשה רק נקודה, סך הכל 28 נקודות, מקום אחרון בליגה ומכובד ביותר. אני כנראה יוצא מהפועל חדרה, אני מאמין, לבבידי או בורר, זה נראה לי מה שאני הולך לעשות. יש לי 3 חילופים, אז אולי אני אעשה עוד איזה חילוף, אולי יונתן כהן אפילו, או את אדלי השוער, אבל זה בגדול מה שאני מתכנן לעשות. לגבי שחקנים עדיין לא הסתכלתי עד הסוף, אז אני ככה לא אמליץ, אבל אני אתקן אתכם שבוע הבא. עומר? אני עשיתי 43 נקודות לשבוע, היה לי איתמר ניצן עם 0 נקודות, ועל הספסל היה לי גם, בעצם איתמר ניצן כן שיחק, 0 נקודות, אלוז'יהו שנפצע, הוא לא שיחק בעצם, אלדר לופז עם 6 נקודות, יאב גורפינגל עם 5 נקודות, אמיר ג'אנח שלא פתח בהרכב עם נקודה, ירדן שהוא הקפטן 16 נקודות עם 2 בישולים, צ'רון שרי עם נקודה, מביס צ'יבוטה עם 0, מיירון ג'ורג' החלוץ החדש של בית"ר הכנסתי אותו, הוא עם 6 נקודות, דון סדריק לא שיחק, ערן זהבי עם 2 נקודות, הכנסתי אותו בכוונה שהוא יביא רק 2 נקודות, לפתוח את הנחס, וזה מה שקרה. וכן, אני מתכנן כמובן להוציא את אלוז'יהו שכנראה נפצע, גם את דון סדריק, אני קצת מאבד את האימון שלי בהפועל ירושלים, לא פתחו כל כך טוב. אני אולי אעשה חילוף על מביס צ'יבוטה, כי זה לא נראה שהוא 100% בהרכב, שהוא בנקר בהרכב, אז אולי זה החילוף שאני אעשה, אולי אמיר ג'אנח כמו אותה סיבה, נראה, יש מה לשנות פה. מעולה, אז אני השבוע עשיתי 45 נקודות, פה אתם במגרש הביתי שלי, לא כמו הפנטזי ליג של הפריימר ליג, שאתם מתנסים מעליי, אז יש לי בעצם, יצאתי צ'יילד ועשיתי חילופים ממש לפני הפגרת נבחרות,
לא שמה שקרה קשור, אבל זה מה שקרה. בשער יואב ג'רפי, בהגנה שגיב יחזקאל שלא קיבל נקודות כי הוא טס לטורקיה. אינון ג'רפי 6 נקודות, אינון אליהו 6 נקודות, אלוז'יהו גם נפצע, אין אותו יותר אצלי. גבי קניוקובסקי 2 נקודות, דיה סבא קפטן שני 10 נקודות, ירדן שואה 8 נקודות, אמיר ג'נח נקודה, מיירון ג'ורג' גם 6 נקודות, ערן זהבי קפטן 4 נקודות, ואלונה ז'ובל גם 2 נקודות. קיבלתי, לדעתי זה עובד שאם יש שחקנים שלך לא פה בפנטזיה הזה, תקנו אותי אם אני טועה, שחקנים שלא משחקים, אני מקבל נקודות משחקנים מהספסל. מכירים את זה? נכון, כן. אז קיבלתי על תמיר רדי ועל רביד אברג'ל 3 נקודות סך הכל ביחד. החילופים שצריך לעשות זה כמובן שגיב יחזקאל ואלוז'יהו, אני הולך להוציא אותם, ולגבי הז'ובלט אני מתלבט אם להשאיר אותו או את קניקובסקי, אני עוד אראה והחליט לגבי זה. כרגע המצב בטבלה, רק שתדעו אם אתם לא יודעים, אני מקום ראשון בסדר, בטבלה של הפנטזי עם 127 נקודות, אחריי טוטנהאם 106 ו-0-0 עם 98 נקודות. הליגה עוד ארוכה, יש עוד טריפל קפטן, ווילד קארד ועוד הרבה דברים לשחק איתם. אז כמו שאמרנו למאזינים, יש לנו פינה עכשיו, את הפינה הזאת נעשה אותה כפחות או יותר 10 דקות. אני רוצה חברים, תבואו ממוקדים, תרוצו לפינה הזאת, קצת ליגת אלופות, אנחנו מקליטים ברגע זה כשמשחקי ליגת אלופות ממש בפתח. במקביל אנחנו כמובן משודר משחק של ניוקאסל נגד מילאן, אנחנו עוד שנייה נעדכן בתוצאה, מי שמקשיב לפרק הזה כמובן כבר יודע את התוצאה, ואני רוצה שנדבר קצת עומר אופק על ליגת אלופות, בעצם תהיות, מה אנחנו הולכים לראות העונה בליגת אלופות, איזה קבוצות הולכות להיות יותר חזקות, פחות חזקות, קצת ברק בחר, קצת בסוף ניתן קצת הימורים לזוכה, ורוצו על זה. עומר, נתחיל איתך. דרך אגב 0-0, רק דקה 40 0-0 כרגע. כן, בין מילאן לניוקאסל, ו1-1 בין יאנג בויז ללייפציג בינתיים. יאנג בויז הגיעו גול. מעלה תהיות, אם. כן, אז כמו שדיברנו, מכבי חיפה לא הפילה, ויאנג בויז כרגע מול לייפציג. בעצם זה העונה האחרונה שיהיה שלב בתים בפורמט של ליגת אלופות. מהעונה הבאה זה יהפוך להיות בעצם 2 בתים, אני עוד לא ממש יודע, אז אני לא רוצה להסביר על זה, בטח נעשה פרק בנפרד על זה, אבל כן, יהיה מאוד מעניין, כי יש המון קבוצות שהן כאילו על הנייר, לא ברמה של ליגת אלופות, אני לא יודע איך להסביר את זה קצת שפת העם, אבל יש הרגשה שיש רמה ירודה, אני חושב שיש המון עניין, המון הפתעות יהיו, בעיניי לפחות, בעולות, לא במקומות הראשונים, אבל כן במקום השני. אפשר לסמן כמה קבוצות, אם זה ניוקאסל שלדעתי צריך לשים עליה עין בבית המוות, או כל מיני קבוצות, שאני חושב שיהיו הפתעות. אני אישית הזוכה שלי היא ביירן מינכן, לא רק כי אני מקווה, אלא כי באמת אני חושב שגם ריאל מדריד חסר לך קצת משהו, גם מנצ'סטר סיטי קצת התחלשה מהעונה הקודמת. לא טוטנהאם הפייבוריטית שלך? טוטנהאם הפייבוריטית שלי לזכייה ב-FA קאפ בינתיים. זה האופציה היחידה בינתיים. אבל הכי קרוב לטוטנהאם זה ביירן מינכן בינתיים, אז אני מאוד מאוד מקווה. בגלל דניאל פרץ כמובן, לא אין שום קשר לחלוץ שלהם. ברור. לראות את דניאל פרץ שם על הבמה וזה, וואו, מדהים. אבל כן, חד משמעית, זה מה שאני מקווה, ואני חושב שהיא כרגע הכי חזקה, מבחינת הסגל, מבחינת האיחוד, מבחינת הכדורגל שהיא מציגה. גם סיטי לא מבריקה בינתיים, אומנם לריאל מדריד בלינגהאם בכושר מפחיד, אבל עדיין קצת חסר שם משהו לטעמי. יהיה מעניין, אני בטוח, זה מה שכן. אופק, בוא נשמע את הפייבוריטית שלך, אם לא תגיד את ארסנל אני אהיה מאוד מאוד מופתע. אוקיי, אז תהיה מאוד מופתע, כי אני חושב שמי שלא יאמר על מנצ'סטר סיטי הוא שיקור או עיוור, או חרש, הוא לא שומע משחקים, כי שוב, עם כל הכבוד לביירן מינכן, במועדון הזה, אני לא ניכנס לזה, אבל תומאס טוחל הוא איזשהו רעל, זאת אומרת, יש רעלים טובים, ויש רעלים רעים. הוא רעל שמתחיל כטוב ומסתיים כרע. אז אני מסתכל על ביירן מינכן ואני אומר, אני לא בטוח אם הוא אפילו נשאר עד סוף העונה. ברמה כזאת לא משנה מה הם עושים, כי זה מועדון כזה.
זה מועדון שמתי שבא להם הם עושים את השינויים, ועם כל הכבוד לסגל, והארי קיין הוא מאמן אני לא מסכים, אני חושב אופק שהמועדון הוא לא ככה ביירן מינכן, אני חושב שביירן מינכן הוא מועדון מאוד יציב שמשאיר מאמנים לתקופות ארוכות, אני חושב שבשנתיים שלוש האחרונות הנהלת המועדון מתנהלת בצורה לא ביירן מינכנית, בצורה לא גרמנית. תראה, מה זה לא ביירן מינכנית? זה כבר נהפך אבל לחלק מאיזשהו הרכל, ברגע שאתה עושה את זה שנתיים שלוש. במיוחד שאתה מביא מאמן עכשיו כמו תומאס טוחל, ששמו, הוא מאמן על, אני לא אומר שהוא לא. זכה בליגת האלופות, דורטמונד, מיינץ, אחלה קריירה, גם פריז, אפשר להגיד שם, אולי לא כל כך לפרגן על זה, אבל הוא כן מאמן טוב, אני פשוט אבל לא יודע, שוב, זה גם מאוד קשה להאמר על ליגת האלופות, כי אתה צריך שהמון דברים יתחברו לך. ואני מרגיש שלא משנה מי תעלה מול סיטי לשני משחקים, אני פשוט לא רואה אותם מפסידים. אולי מפסידים במשחק אחד, אבל מנצחים במשחק הבא. אלא אם זה טוטנהאם. אוקיי, וטוטנהאם לא בליגת האלופות, אז אין את הבעיה הזאת. אז אני פשוט לא רואה. אני רגע רוצה להגיב על טוחל. אפשר לדעת. טוחל דווקא, המקצוע שלו זה ליגת אלופות. זה הקמפיינים האלה שאתה אנדרדוג, שאתה מגיע בלי איזשהו כוונה יוצאת מן הכלל איזה פיבוריט, ולקחת את צ'לסי לגמר ליגת אלופות, את פריז לחצי גמר. אבל עכשיו הוא פיבוריט, בצ'לסי הוא לא היה פיבוריט, אבל כן יש טובים ממנו, אבל כן הוא בא מהמקום הזה של הליגה פחות מעניינת אותו, דווקא בביירן מינכן, הליגה פחות צריכה לעניין אותה, אלא כמו שלקחו אז את פריז כפרויקט ליגת האלופות, אני זוכר את זה שזה התפוצץ להם בפנים נגד ריאל, בגלל ההגרלה שהם קיבלו, אבל אמנם הם לקחו ממש את ליגת האלופות כפרויקט, זה המטרה היחידה, הליגה פחות מעניינת כרגע, וזה מה שביירן מינכן צריכה לעשות, והיא כן שם, היא כן מבחינת הסגל, היא כן שם, זו דעתי לפחות. ביירן מינכן עם 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 11 אליפויות ברצף. עומר, אז אני די נוטה להסכים איתך בנקודה הזאת, שהליגה אמורה פחות לעניין אותם, אחרי שהם לא זכו בליגת אלופות כולה 3 שנים, אבל אני חושב שדווקא ביירן מינכן היא לא הקבוצה הכי חזקה שיש, אני מסכים עם אופק, לא מסכים לגבי הניהול, שהניהול הוא זה מה שמביא אותם לסיטואציה הזאת, אבל מסכים עם אופק, ואם אתם שואלים אותי, הפייבוריטית שלי כל שנה, ותמיד תהיה כל שנה לשחייה בליגת אלופות, זאת ריאל מדריד. לא משנה, באמת, לא משנה כמה טובה או רעה היא תהיה בליגה, לא משנה מי הסגל שיהיה לה, גם אם אני אשחק עכשיו קשר אחורי, וג'וד יהיה מעליי 8, עדיין יהיה פייבוריטית לשחייה בליגת אלופות, ואני לא שחקן כזה טוב. בעיניי ריאל מדריד, קודם כל היא מציגה תחילת עונה מעולה, לא יודע אם יצא לכם לראות את המשחקים שלה, הרבה אופי, לא כדורגל משובחים שראינו את ריאל מדריד, אבל כדורגל טוב, הרבה אופי. ג'וד משחק פשוט מטורף, ואני חושב שהם תמיד פייבוריטים לשחייה בליגת אלופות. אז אם נסכם בעצם את האימורים שלנו, זה ביירן, סיטי וריאל מדריד. כן, וזה גם 3 הקבוצות שנמצאות הכי גבוה בסוכנויות האימורים. 1, 2, 3 או 1? סיטי, ביירן, ריאל, זה בסדר הזה. מי 4, 5? ארסנל 4 וחמישית, נשבע לך. ארסנל 4? כן. וחמישית אני חושב ברצלונה. אז על פי האימורים 3 הראשונות אמורות להיות בחצי גמר, לפחות. אני חושב שכולנו מסכימים שאם לא יהיו מקרים חריגים, הם יהיו בחצי גמר. מה הציפיות שלך, אופק? אם הם לא יפגשו אחת השנייה ברבע גמר. מה הציפיות שלך, אופק? אני חושב שמבחינת ארסנל רבע גמר זה יעד שהוא טוב. אני לא חושב חצי גמר או משהו כזה, זה משהו שכן יכול לקרות. שוב, זה באמת, זה הכל תלוי הגרלה, כי מי מאיתנו שנה שעברה חשב שאינטר יגיעו לגמר. אני באמת רוצה לשמוע את הבן אדם. אני שרפתי את אינטר מזמן, אני הייתי בטוח שנאפולי יגיעו מכל הסיבוב הזה לגמר. אז מי היה מאמין? אי אפשר לדעת. עם טוטנהאם של העונה הקודמת, שבאמת הייתה קבוצה על הפנים, פספסה, מה זה הזדמנות? חבל על הזמן. את מילאן הייתה חייבת להדיח. חייבת, באמת, בשני משחקים, חייבת לעשות את זה.
והיא לא עשתה את זה, אז יכול להיות שדווקא האיכות של ארסנל כן יכולה לעשות את זה. אז לך תדע, אי אפשר לדעת, גם תלוי הגרלה, באמת, יש שם הגרלות באמת... כן, בואו לא נשכח שגם אנחנו כאילו לא סופרים את אינטר, שהיא גם קבוצה מאוד חזקה, ואת נפולי, ואתלטיקו מדריד יכולה תמיד להפתיע עם צ'ולו, ואי אפשר לדעת מה יקרה עם פריז, דורטמונד, מילאן. משהו קטן, הייתם מופתעים מקום רביעי בהימורים, אני לא חושב שזה כזה מפתיע ביחס לסגל ולעומק שיש, אני חושב שזה יותר מפתיע מהסיבה שארסנל לא הייתה בליגת אלופות 6 שנים, וכבר נותנים לה דירוג כזה גבוה לשחייה. אני חושב שזה יותר מפתיע. אני חושב שמבחינת יכולת והכל, חוץ משלושת הקבוצות הראשונות, אני חושב שלארסנל יש מה למכור מול כל הקבוצות שמתחתיה בדירוג הזה. והיא על גבול הפייבוריטית לעבור אותם, לדעתי לפחות. אבל שוב, דעתי היא קצת נוטה בגלל היא נפלה בבית די נוח, ארסנל. די נוח, שבמיוחד המדורגת ראשונה שם, כנראה תסיים במקום השלישי או הרביעי את הבית, עם היכולת שלה עד עכשיו סביליה. אבל חברים, אנחנו כבר התחלנו להיגרר, אפשר אם אתם רוצים, לעשות פרק ספייס של ליגת אלופות, אחרי שלב הבתים, בסוף אנחנו נקליט 300 פרקים בשבוע, בתוך שנה נעבור את 100 פרקים, אבל זה עד כאן מה שנקרא פעילתנו לליגת אלופות. אני רק רוצה לסכם את זה שבעינינו ריאל מדריד, ביירן מינכן וסיטי הם הפייבוריטיות לזכות, אנחנו נדבר על זה, ואופק, בוא תרוץ איתנו על ההימורים, טבלת הימורים הגדולה והרבויה. רבויית הנקודות. קודם כל, קודם כל התחלנו להמר רק מהמחזור שעבר, לא הצלחנו להקליט, הקלטתם שבוע שעבר פרק כפול, עשינו הימורים, הכל טוב ויפה, הגענו לרגע. אני כתבתי לנו בליינאפ שאנחנו צריכים לפרוש מהימורים. לפחות בליגת העל. למה התוצאות באמת משפילות, באמת. כולנו רואים ליגת העל, אבל לא, אף אחד מאיתנו לא ניבא תוצאה מדויקת אחת. מבחינת נקודות, בוא נעשה את זה ככה, היו 1, 2, 3, 7 משחקים, מקסימום נקודות שכל אחד יכול להשיג במחזור זה 14. לידור עם 2 נקודות, עומר עם 2 נקודות, ואני עם נקודה. עכשיו, אף אחד מאיתנו... איזה כיף ליגת העל. עכשיו, אף אחד מאיתנו לא פגע, כאילו לא הייתה פגיעה שכולנו פגענו באותו משחק. זאת אומרת, עומר ואני פגענו בנתניה הפועל פתח תקווה, שזה היה הנקודה היחידה שלי. לידור פגעת בביתר חדרה, אמרת שביתר תנצח, ועומר פגע בבאר שבע הפועל תל אביב. כל שאר המשחקים שלא ציינתי, אף אחד לא פגע. בכלום. בקבוצה, כן, בדיוק. אף אחד לא פגע בתוצאה. כן. גם בקבוצה שניצחה, בניצחון או בהפסד, כן. וגם בתוצאה עצמה כמובן, מן הסתם. כן, אבל אנחנו גם לא נכנס שמכבי תל אביב יסיימו בתיקו, מכבי חיפה יפסידו לפתח תקווה. אז זה בדיוק מה שבאתי להגיד, ששתי הקבוצות הכי טובות בליגה עשו בעצם תוצאות שאף אחד בכלל לא, רק אם היינו ככה מנחשים על הבא בעלה, כמו שאומרים. אבל בגדול זה, אני לא אבטיח לאף אחד שאנחנו נשתפר, כי אנחנו אולי לא נשתפר, ואולי מחזור הבא יהיה לנו 0 מ-0. בליגה האנגלית בינתיים אנחנו רצים בגאון, שזה משהו... אופק עשה 11 נקודות, תבינו את ההבדלים. ועדיין לא במקום הראשון. או שאתה כן עלית למקום הראשון. לא, אני כן, באיזה נקודה. עברתי אותך בנקודה. את זה אני לא זוכר. עכשיו זה צמוד מאוד, גם פה זה צמוד מאוד. כן, זה צמוד מאוד. יש עוד 33 מחזורים לפנינו, אנחנו בטוח נסיים מעל 20 נקודות, אני מקווה. זה לגבי ההימורים של המחזור הזה, אנחנו נרוץ על ההימורים של המחזור הבא. הטיפ שלי האחרון זה בואו תאמרו טקו, זהו. זה המוטו. ליגת 0-0, אנחנו נרוץ על ההימורים חברים, כמו שאתם מכירים, הקבוצה שאני מקריא ראשונה, זאת הקבוצה שמארחת בבית, אופק נתחיל איתך, עומר ואז אני, בואו ננסה להריץ את זה, אז במשחק הראשון תהיו מוכנים, הפועל פתח תקווה נגד הפועל באר שבע, אופק. הפועל באר שבע 3-1. 3-1, חדרה נגד הפועל חיפה? וואי. הפועל חיפה 1-0. הפועל ירושלים נגד נתניה, מעניין. 1-1. אשדוד נגד מכבי פתח תקווה? 0-0.
ריינה נגד ביתר, משחק חם. 2-1 ביתר. הפועל תל אביב נגד מכבי תל אביב, דרבי ראשון העונה. 1-0 מכבי תל אביב. מכבי חיפה נגד סכנין, סוגר את המחזור יום רביעי בשעה 8 בערב. 2-0 מכבי חיפה. הוא אומר אנחנו נמשיך איתך, תהיה מוכן. הפועל פתח תקווה נגד בש. 2-0 באר שבע. חדרה נגד הפועל חיפה. 2-0 לחדרה. להפועל חיפה, סליחה, להפועל חיפה. אוקיי, הפועל ירושלים נגד נתניה. 2-1 לנתניה. אשדוד נגד מכבי פת. 1-1. ריינה נגד ביתר הבלתי נתפסת. 3-1 לביתר. הדרבי האדום צהוב, הפועל תל אביב נגד מכבי תל אביב, אבוקות והורדת נקודות בבלומפילד. תשמע, קשה לי מאוד כי אני באמת מאמין בהפועל, אבל נעשה 2-1 מכבי תל אביב. מכבי חיפה נגד סכנין. 3-1 מכבי חיפה. אוקיי. אי אפשר לא לשפור גול. הולך להיות לי לפחות 6 מתוך 7 פגיעות שבוע הבא, שימו לב לזה. הפועל פתח תקווה נגד הפועל באר שבע, 1-0 באר שבע. חדרה נגד הפועל חיפה, 2-0 חדרה, חדרה עדיין בלי שער זכות. 2-0 הפועל חיפה, סליחה. הפועל ירושלים נגד נתניה, 3-3. אשדוד נגד מכבי פת, 0-0. ריינה נגד ביתר, 2-1 לביתר. הפועל תל אביב נגד מכבי תל אביב, 1-1. תיקו, יודעים מה? הפועל תל אביב, מכבי תל אביב, 2-1 הפועל תל אביב. ומכבי חיפה נגד סכנין, 2-1 סכנין. 6-7. רגע לידור, לפני שמסיימים, 6-7 טעית אולי. ספורט אחד דיווחו שהפועל באר שבע והפועל ירושלים במשא ומתן על אילו ז'יאו. עכשיו דיברנו על כל האלתורים של יוני סטויאנוב כמגן ימין, זה יכול להיות אחלה שחקן, אני מאוד אוהב את אילו ז'יאו, ויהיה מעניין אם זה באמת יקרה, אחלה רכש של הפועל באר שבע. ממש ברגעים האחרונים. בואו נראה מה יהיה. מעניין. חברים יקרים, עד כאן פרק 8 של מסביב לכדור, הפרק על ליגת העל. אני מאוד נהניתי. עד הפרק הבא. אופק, תודה רבה יקירי. עומר, תודה. תודה רבה, תנו בראש, ונתראה בפרק הבא.